חמלה היא אומץ. כשהיינו ילדים, לימדו רבים מאיתנו שתכונת האומץ מתבטאת בדמותם של לוחמים ומגלי ארצות, המתמודדים בגבורה עם הסכנות. בהבנה הבודהיסטית, לעומת זאת, אומץ גדול אינו מופגן באמצעות תוקפנות או שאפתנות, שהן לרוב ביטוי של פחד ואשליה. לב אמיץ הוא כזה שאינו חושש להיפתח מול העולם. בזכות החמלה, אנחנו לומדים לפתוח ביכולתנו להיפתח לחיים בלי שריון המגן שלנו. זה היה הסופר ג'ק קורנפילד, הלב הנבון, ממש ממש מומלץ. יודעים שיש לכם זמן לקרוא עכשיו, מלא זמן. אז אני אומרת, למה לא? אני יודעת שהתקופה הזאת היא תקופה קשה, היא מסתמנת כתקופה ארוכה, והערב, שבוע שעבר ושבוע קודם, דיברנו על הקשיים ועל ההתמודדות מול רגשות אחורים ומחשבות שליליות. רק שנייה, יש לי איזה צ'אט, יש פה מישהו עם מתקשה. יש הכל. שנייה, מותק. אז היום אנחנו נדבר על שני כלים שאנחנו חייבים לטפח בתקופה הזאת. כלים שהם מאוד זמינים לנו, כלים שאנחנו יכולים להפעיל במיידית. צד אחד זה צד החמלה, והצד השני זה נתינה אוהבת. אז אנחנו נתחיל את החלק הראשון של המפגש שלנו בנושא של החמלה, ואני אסביר את ההבדל בין חמלה לאמפתיה, נתחיל מזה. אנחנו כולנו במערב מדברים על אנשים אמפתיים. מה זה אומר? לדעת להיכנס לנעליו של אדם אחר ולהרגיש עבורו את מה שהוא כואב. הבעיה העיקרית במצב הזה זה שאנחנו לוקחים את הכל מאוד מאוד אישי, עין נורית, ואנחנו גם מזדהים עם המסר. וככל שאנחנו אמפתיים, אנחנו בעצם מפסיקים לעזור לאנשים סביבנו. כי אנחנו, בלי לשים לב, הפכנו את הבעיה הזאת שמישהו אחר נושא בה, לבעיה שלנו, ובמקום לדאוג לאחר ולתת לו כוחות, אנחנו צריכים למצוא לעצמנו את הכוח להמשיך. אז אנחנו פונים למשהו קצת יותר מתוחכם מזה, הוא נולד מתוך היכולת שלנו להיכנס לתוך נעליו של אדם אחר, הוא נולד מתוך הרצון להיות שם עבור אדם אחר, וזו החמלה. אני רואה שיש עוד מי שעדיין לא יושב בנוח, נורית. אני אשמח אם תשבי ותנוחי. אנחנו ניסינו להיות עסוקים כל היום, עכשיו זה הזמן שלנו לשבת לנוח. אנחנו פה לחבק את עצמנו לפני הכל. החמלה שאנחנו לומדים באה לשרת אותנו והיא באה לשרת אחרים. אם אין בנו חמלה, אנחנו לא יכולים לעזור לאנשים שיש בסביבה שלנו. כמה אנחנו אוהבים, ככה אנחנו רוצים חמלה. כמה אנחנו רוצים לתת ולטפל באנשים שאנחנו דואגים להם, ככה אנחנו נשאב מעצמנו את הכוחות דרך החמלה. אז אותה אנחנו נתרגל ביחד. היום אנחנו עוברים מדרגה ואנחנו נתרגל שני מדיטציות שונות. הראשונה היא תהיה חמלה, השנייה היא תהיה נתינה אוהבת, וכל מי שוותיק כאן יודע. אז אני אזמין אתכם לעצום עיניים, לעבור למקום נוח, לאפשר לעצמכם את הרווחה הזאת, ותכף אתם תגלו דרך חוויה את ההבדל המאוד גדול בין אמפתיה, שעליה אנחנו מדברים, וחמלה, מבחינת הראייה והתפיסה הבודהיסטית. אז נעצום עיניים, ואנחנו הולכים לטייל קצת. נאפשר לעצמנו בכמה דקות האלה להתחבר למקום אחר בעולם. ניקח 3 נשימות עמוקות. ובזמן הזה שאנחנו מתכנסים לתוך עצמנו, אנחנו נשאל רגע מה שלומי,
נדע קודם כל לחבק את הצד הזה של המסך. איך אני? מכאן אני הולכת לקחת אתכם למזרח הרחוק. הולך ללוות אתכם אדם עכשיו. אדם שפגשתי לזמן קצר באחד הנסיעות שלי. הוא לרוב מתגורר בחדר ביחד עם אנשים אחרים. הוא משלם על החדר הזה יומית. וכשאין מספיק עבודה, אז הוא יושן ברכב הסחור שאיתו הוא עובד. האדם הזה בן 40, יש לו 2 ילדים. אשתו עזבה אותם כשהם היו תינוקות. והוא בכלל בא מממלכה ממש ממש קטנה אי שם באסיה. השכר שלו הוא אוסף לאורך כל השבוע כדי לשלוח לאמו שמטפלת בבנות. וכשאין מספיק עבודה, הוא ישן ברכב, ואת הפרוטות הבודדות שהוא שם לעצמו בצד, הוא שומר למזון. את האדם הזה פגשתי לפני 3 שנים. הוא יושב לי הרבה בזמן האחרון. חשבתי שנבדוק אולי איך הוא מתמודד עם המצב בו אנחנו נמצאים היום. תחשבו לרגע, כנסו לנעליו של האדם הזה. איפה אני בבידוד? מה הם הדברים שאני נושא איתי? איך אני חי את המרחק? איך אני חווה את האי-ידיעה? איך אני נושא באחריות? איך אני שומר על המשפחה? מה יקרה אם לא תהיה אימא? קחו נשימה עמוקה, תנשמו את החוויה הזו. ועכשיו קחו צעד אחורה. תחזרו לנעליים שלכם. תספגו את האנרגיה של החדר בו אתם נמצאים. כמה ביטחון אתם מרגישים. מה אתם לובשים? מה עמד הפחד לאחרים? איך אתם נושאים באחריות? אנחנו הולכים להיפרד
מהמחשבות האלה, ולזמן בתוכנו את החמלה שמבינה שהסבל כאן וכאן הוא סבל של בני אדם. הוא לא תלוי בסיפור האישי, בזהות. הוא אפילו לא תלוי במה שיש. לזה קוראים חמלה. היכולת שלנו לראות את עצמנו ואת האחר זהים לחלוטין. ניקח 3 נשימות עמוקות. ולאט לאט נחזור לחדר. אם מישהו מכן רוצה להרים את היד ולספר על החוויה שלו, מוזמן. אם יש למישהו שאלה לגבי משהו שעלה בזמן המדיטציה, גם הוא מוזמן. וזה חמלה שאפשר לשים בצד אחר כך. זה לא שאנחנו לא נישן בלילה על האדם הזה, אבל לרגע אחד נגענו בו. לרגע אחד היינו איתו, עם החוויה הזאת. וזה גם אפשר לנו פרספקטיבה של מה שאנחנו חווים אצלנו בבית. שאנחנו נמצאים פה בכאן ועכשיו, בחומות האלה, המדינה שלנו, השכונה שלנו, אנשים בבניין שלנו, המשפחה שלנו, ההורים שלנו, הילדים שלנו, זה נורא מצטמצם. ואין מקום, בגלל שגם החדשות מלאות עכשיו, אז גם אין מקום להכניס את הכל. אבל הכל קורה בכל העולם עכשיו. הכל. הכל קורה בממדים מטורפים. אז אם אנחנו פונים החוצה עם המבט, קודם כל זה שם את המצב שלי במקום אחר, כי העובדה שאני נמצא בקורת גג, בטוחה, ויש לי מזון, שירות עד הבית, הנוחות הזאת היא לא כזאת ברורה מאליו. וזה המקום הזה שממלא אותי. אם אני נמצאת בדאגה, אני עוצרת רגע ואני אומרת שנייה, איפה אני נמצאת? מה יש לידי? באמת באמת ביחס לאחרים, אפילו בארצות הברית, אני הרגע סיימתי מחדשות בארצות הברית בהם עומדים אנשים לקבל מזון חינם, 500,000 אנשים אין להם עבודה כבר. אז בהשוואה זה מחזיר אותנו לפרופורציות. וזה לא אומר שאנחנו הולכים לראות את השלילי כי ככה זה מרגיע אותנו, ממש לא, אלא זה מאפשר לנו להרגיש את הממדים האמיתיים של מה שאנחנו חווים, ולא את הסיפור מסביב. אלא נכניס את עצמנו, אני אומרת תמיד בסטודיו, תעצמו עיניים רגע, ותחשבו שאתם אחד מתוך 7.5 ביליון נפשות בעולם. עומדים על הקרקע הזאת. אז זה הכלי הראשון שלנו, ואנחנו יכולים תמיד לעשות את זה, וכשזה קרוב אלינו ללב, עוד יותר. אם אנחנו רוצים לדעת איך האנשים סביבנו מרגישים כרגע, אז ניקח שנייה וננסה לשים את עצמנו בנעליים שלהם. ואם הם קצת כועסים, והם קצת עצובים, והם קצת בודדים, והם מרגישים אולי שלא מובנים, שלא נותנים להם מספיק תשומת לב, אז זה הזמן, במקום לעצור ולהגיד למה אתם לא מבינים את הצד שלי, לקחת דקה ולבדוק איפה זה ואיך זה מרגיש בצד השני. זו המלצה שלי. הכוח הזה, להסיט את התודעה שלנו למקום אחר, הוא כוח ענק. ההתכנסות הזאת של התודעה בזמן שהיא עסוקה בעצמה, בהישרדות שלה, בביטחון שלה, בכלכלה שלה, ברצונות הקטנים שלה, בהשתוקקויות שלה,
לא מאפשרת לנו לראות באמת את התמונה הגדולה. אנחנו כל כך, התודעה הופכת להיות כל כך אגוצנטרית, שהכל מחשבה שנייה שלנו היא מה יהיה סביב העולם שלי, המאוד מאוד קרוב אליי. וזה לוקד אותנו. ובגלל זה אנחנו בדאגה מתמדת. בגלל זה אנחנו הולכים בבית ומחפשים מה לעשות בעצבנות יתרה, הגוף מבקש עוד ועוד אקשן, כדי להשתיק את הקולות הפנימיים שמסתערים בפנים. אז במקום להגיע למקום שבו אנחנו מדחיקים את כל זה, ואנחנו נלחמים בזה בעשייה מרובה, נגיד. אני לא יודעת כמה נוכל למשוך את זה, תכף ננקה את התקרה. אנחנו נכיר בזה שעובר בנו רגע כזה, ונעצור שנייה ונסתכל לתוך הדאגה בעיניים, ונמדוד אותה ביחס ל7.5 ביליון האנשים שיש לנו אחרים בעולם, שהם צמודים אלינו, ורוצים לא פחות מאיתנו את אותו דבר. וזה ישים אותנו בחזרה במקום. ויהיה לנו סיבה לחייך, כי יש לנו סיבות לחייך, הרבה סיבות להוקרת תודה והרבה סיבות לאמונה. אז את כל זה אנחנו רוצים לאסוף היום. הדבר השני שאנחנו הולכים ללמוד, זו נתינה אוהבת. ולא מדובר פה בנדיבות כלכלית, ולא מדובר בעשייה, למרות שכולם מוזמנים, כן? לעשייה אלטרואיסטית. אנחנו מדברים על טיפוח מחשבה אלטרואיסטית. המחשבה האלטרואיסטית היא מחשבה שמפנה את הכוחות שלי, את מה שיש לי לתת, כמה אהבה יש לי, כמה חמלה יש לי, כמה חום יש בי, כמה בודד אני, ככה אני יכול לתת לעולם. אז את זה אנחנו נעשה תכף בתרגול שקוראים לו מטה. תרגול הנתינה אוהבת, זה תרגול מאוד מחבק. אני מזמינה את המתרגלים הוותיקים שלי להגדיל מעגל כמה שרק אפשר היום. אנחנו זקוקים לכמה שיותר כוח. אנחנו ניכנס למצב של מדיטציה, ואנחנו נעקוב אחרי המילים שאני אומרת. פשוט תתחברו לתוכן, כך may I be. כלומר, התפילה היא לעני לעצמי, כך שכל מי שיש לו התנגדות פה על דוגמה כלשהי, אני מרגיעה אותו מראש, זאת לא הכוונה. רק שהמילון בעברית לא מונה מספיק מילים כדי שנוכל לדייק את התרגום הזה. אז אנחנו נתחיל ב3 נשימות עמוקות. כמו חמלה, נתינה אוהבת, מתחילים עם התרגול לעצמנו. בתרגול הזה אנחנו מבקשים להיעזר ביכולת הוויזואלית שלנו ובדמיון. החלל הזה שאנחנו פוגשים במדיטציה רחב מאוד, רחב כל כך, שאין לו מרכז ואין לו שוליים. אני רוצה שתזמינו את עצמכם למרחב הזה. אנחנו הולכים למסור לידי האדם הזה את הכוח שבנו. את האומץ שאספנו לאורך השנים. את התבונה. את החוכמה. את רוחב הלב. את הסבלנות. את הסובלנות, את האהבה. דמיינו שאתם מאחזים יד ביד עם עצמכם. מכאן אנחנו הולכים לבקש שכל מה שאנחנו הולכים למדוד פה יעלה מבפנים ויצמח. מי ייתן ואני אהיה מאושר.
מי ייתן ואני אדע רווחה ובריאות. מי ייתן ואני לא אדע סיבות לסבל, לא פיזי ולא נפשי. מי ייתן ואני אדע שמחה גדולה. מי ייתן ואני אדע חמלה גדולה. מי ייתן ואני אדע אהבה גדולה. כל התוכן של הטוב הזה שיש בכם, עכשיו אתם מעבירים אליה, או אליו. תיתנו ללא גבול. זה בסדר לתת לעצמי. זה בסדר לחבק את עצמי. אנחנו תכף ניפרד מעצמנו ונזמן אדם אחר. למי שיש הורה אחד, זה הזמן להזמין אותו. למי שיש שניים, זה הזמן להזמין אותם. דמיינו שאתם מקבלים אותם בחדר. הם שמחים לראות אתכם. זהו רגע של רוך ואהבה. שאתם אוחזים בהם יד, פוננו בהם, תחשבו על המילים. מי ייתן ותהיו מאושרים. מי ייתן ותדעו בריאות ורווחה. מי ייתן ולא תדעו לא סבל פיזי ולא נפשי. מי ייתן ותשוחררו מסיבות הסבל הפיזי והנפשי. מי ייתן ותדעו שמחה גדולה. מי ייתן ותדעו חמלה גדולה. מי ייתן ותדעו אהבה גדולה. כל הסבלנות שבכם עוברת להורים. כל הנדיבות, כל הסבלנות, כל החמלה, כל הנדיבות, כל האהבה. אנחנו לא ניפרד מהם כהרגלנו, אנחנו פשוט נזמן עוד אנשים בחלל הזה שילך ויגדל. זה הזמן לזמן את הילדים, את היקרים, חברים הקרובים, השכנים, ואנשים שאכפת לכם מהם, אנשים שאתם לא מכירים. החלל הזה יכול להכיל הרבה, הכל תלוי בכם. תראו את החלל הולך וגדל ומתמלא. כאן אנחנו לא צריכים לשמור מרחק. כאן אנחנו בטוחים. כאן אנחנו יכולים לטפח מחשבה אוהבת לכולם, בלי יוצא מן הכלל. מי ייתן וכולם יהיו מאושרים. מי ייתן וכולם ידעו בריאות ורווחה.
ייתן והם לא ידעו לו סבל, לא נפשי ולא פיזי. מי ייתן והם ישוחררו מהסבל הפיזי והנפשי. מי ייתן והם ידעו שמחה גדולה. מי ייתן והם ידעו חמלה גדולה. מי ייתן והם ידעו אהבה גדולה. זו הקהילה שלכם. אתם מוזמנים לתת ולתת. מי ייתן וכולנו נהיה מאושרים. מי ייתן וכולנו נדע בריאות ורווחה. מי ייתן וכולנו נשוחרר מהסבל הפיזי והנפשי. מי ייתן וכולנו נשוחרר מסיבות הסבל הפיזי והנפשי. מי ייתן וכולנו נדע שמחה. מי ייתן וכולנו נדע רווחה. מי ייתן וכולנו נדע אהבה גדולה. קחו נשימה עמוקה, תתמלאו, הרגע מסרנו אחד לשני את כל מה שיש. איך הייתה החוויה שלכם? אני מקווה שהיה לכם חוויה נעימה. אני יודעת שזה פעם ראשונה, אז קצת קשה. אנחנו רוצים לפתוח את הידיים שלנו כמה שיותר רחב, אנחנו רוצים לפתוח את הלב שלנו כמה שיותר רחב. אנחנו רוצים לפתוח את התודעה שלנו כמה שיותר רחב. למנוע ממנה להגיע למקומות שבהם היא בפינה, בה היא רואה אך ורק את עצמה ואת העולם המאוד מאוד קטן שלה. אנחנו רוצים לתת כמה שיותר במחשבה, כי זה מפעיל אצלנו מערכת הרגעה. בהבנה שכל זה עובד בד ובד, אנחנו ניזהר השבוע למדוד את כמות האינפורמציה שאנחנו סופגים בחוץ. אנחנו נשתדל לא להזדהות יותר מדי עם הדברים. נשמור על מחשבה שהיא מטיבה איתנו ועם הבריאות שלנו. והעיקר נשמור על ההוראות, כדי שלא ניתן לעצמנו סתם סיבות לדאגה, שזה אחד הדברים שאנחנו לא חושבים עליו, שאנחנו מרבים לצאת פה ושם ביציאות הקטנות שלנו, אחר כך זה פוגש אותנו במחשבה, אולי. אז אנחנו לא רוצים את זה מעצמנו, כי אנחנו באמת לא יודעים כמה זמן זה יימשך, ואנחנו רוצים שיהיה לנו אורך נשימה לעשות את זה, כשאנחנו שפויים לאורך כל הדרך ככל האפשר, ואנחנו לא מכבידים על הסביבה, אלא תומכים בה. אז אנחנו תכף לקראת הסוף, אני אשאיר דקה למישהו, אם יש מישהו שרוצה לשתף משהו, זה הזמן. ואם לא, אני אקדיש את האנרגיות לפני שיסגרו לי פה את הפיד באופן דרסטי. אני מקווה שנהנתם. אני מקווה לראות אתכם בשבוע הבא באותה שעה. ושיהיה לכם ערב נעים. אז זאת ההקדשה שלי לערב. אני רוצה להקדיש את האנרגיות של השיעור הזה לכל מי שזקוק לזה. קרוב ורחוק, ללא אפליה. הבריאות שלהם תלויה בבריאות שלנו, הבריאות שלנו תלויה בבריאות שלהם. אז היום באמת, אם זה יכול להגיע לכל אחד ואחד בעולם הזה, אנחנו נשמח. תודה לכולם. נאחל לעצמנו לחזור מהר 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 לחיים רגילים. זכרו שהכל ארעי, הכל זמני,
הכל תלוי בנו ובבחירה שלנו לקחת את הדברים בפרופורציה, כמו שצריך לקחת. שיהיה לכם ערב נעים, תודה שהייתם איתי, תודה שהתארחתם אצלי בבית, ותודה שערכתם אותי אצלכם בבית. ביי ביי.